בליל הסדר אמרנו שאנחנו מקבלים בחינה, אנחנו מקבלים בעצם מתנות שמועילות לנו לכל השנה. האור מסתלק, אור ליל הסדר מסתלק, אבל נשאר, זה נקרא, בקבלה קוראים לזה רשימו, רושם של הדבר נשאר בלב שלנו והולך איתנו כל השנה. מה שקיבלנו בליל הסדר הולך איתנו כל השנה. מסביר רבנו אריה הקדוש שלא רק צריך לקבל הערה לזמנים שאדם בגדלות. אהבת השם, אהבת התורה, זה זמנים שבגדלות. אבל מה קורה? לפעמים אנחנו גם בקטנות. פתאום האדם נופל לקטנות ולצמצומים. צריך גם לקבל איזשהו כוח, איזשהו חיזוק גם לזמנים האלה שאנחנו בקטנות. הקדוש ברוך הוא יודע, אחרי ליל הסדר יבוא שנה שלמה, בשנה הזאת לפחות פעם פעמיים ניפול לקטנות. בעזרת השם לא יותר, פעם פעמיים ניפול. שנה הבאה כבר יהודי לא ייפול יותר מפעם או פעמיים, לכל היותר. זה גם כן, רק יחידים. רוב ישראל בכלל לא ייפלו לקטנות. רוצים לבטל את הקטנות מן העולם. אז צריך לקבל חיזוק לזמן הזה. חיזוק לזמן של הקטנות. אומר רבנו אריה הקדוש, שהוא ברוך השם גילה לנו כל מה שנעשה בשמיים ובארץ. אומר רבנו אריה הקדוש, מתי מקבלים את ההתחזקות, את ההערה לזמנים של הקטנות? אומר רבנו אריה הקדוש, זה אכילת הכרפס. אחרי שעושים קידוש, אנחנו נוטלים ידיים בלי ברכה, אוכלים כרפס. מה זה הכרפס? הכרפס, אפשר לקחת ירק, לברך עליו בורא פרי אדמה, ומי שזוכר את ההלכה גם צריך לאכול אותו חתיכה קטנה, פחות מקופסת גפורים. יש סיבות בהלכה, לאכול אותו פחות כזית, זה קופסת גפורים, לאכול חתיכה קטנה. טוב, כולם אומרים, בדרך כלל אנשים כבר רוצים לאכול. תמיד בלילה עושים קידוש, רגילים לאכול. עכשיו נותנים להם פתאום כזה חתיכה קטנה של תפוח אדמה, הם ישר ככה מתעצבנים, אדם מתעצבן. זה בדיוק הנקודה, תתעצבן. זה התקופות של העצבים שלך, של כל אחד ואחד מאיתנו. ובאמת, בליל הסדר, זה נקרא שאנחנו ממשיכים, מוכין לקטנות. לזמנים האלה שאנחנו נופלים לקטנות. כי כשאדם נמצא בקטנות, הדעת, הוא צריך באמת איזשהו סוג של הערה שהוא לא ייפול לגמרי. כי אדם שהוא נמצא בקטנות, הוא יכול ליפול לגמרי. יש כאלה שנופלים לקטנות, אז הם פשוט בועטים בכל. והיום, דיבר איתי איזה יהודי, הוא אומר, אתה יודע, כל פעם שאני נופל לקטנות, אתה יודע מה אני עושה. הוא אומר, ישר אני הולך לטייל בכל התחנות, האתרים שיש בכדור הארץ, וזהו, לא רואה כלום. אז זה צריך להחזיק מעמד. הכוח, ההערה הרוחנית להחזיק מעמד, בזמני הקטנות, מקבלים את זה באכילת הכרפס. אז פעם, ישבתי עם איזה תלמיד חכם, אמר לי, אתה יודע כמה כוונות שיש לרבנו אריה הקדוש על זה? אמרתי לו, כן, אני מאמין לך, אני לא מכיר, אני מאמין לך. אבל אמרתי לו, אתה יודע, אנחנו אנשים קטנים, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, נלמד את הכוונות של הארי. אז אנחנו לא יודעים את הכוונות של הארי. אז הוא אמר, מה תעשו? אמרתי לו, אנחנו חסידי ברסלב, לנו יש כוונות של ברסלב. הוא אמר לי, כן, קטנות זה של ברסלב, אמר לי, אתם תמיד בקטנות. אמרתי לו, כן, אבל אתה לא יודע מה הסוד של ליל הסדר. אמר לי, מה הסוד של ליל הסדר? אמרתי לו, כרפס וגימטריה זה 360 יצא. 360. אמרתי לו, אתה יודע מה זה גימטריה 360? אז הוא אמר לי, הרבה מהקבלה. אמרתי לו, לא, זה התקבלתי. התקבלתי להכוונות של ברסלב, לא של הקבלה. אז הוא אמר לי, מה הכוונות של ברסלב? אמרתי לו, 360 כרפס זה בדיוק רבי נחמן. לכן האדם, בזמני, עובר עליו איזה קטנות, זהו, אתה כבר רוצה לבעוט בכל? רק תגיד, הרי אני מקשר את עצמי עם רבי נחמן מברסלב. תחשוב, זה גימטריה כרפס, גימטריה, זה העניין של הקטנות, ומיד אתה מקבל ישוע. רבנו זה הסוד של להציל את הנשמות בזמן הקטנות. אז כשאנחנו אוכלים את הכרפס, בליל הסדר, צריך לכוון על זה. לכוון על זה שהקדוש ברוך הוא יושיע אותנו בכל זמני הקטנות. בדרך כלל, בדרך כלל בזמני הקטנות, מה צריך לעשות? שנדע את העצה, לא תמיד אפשר להחזיק מעמד וזה, אבל זה העצה. הכי טוב בזמני הקטנות, לשתוק ולא להחליט שום החלטות. בזמני הקטנות, בן אדם מחליט את כל ההחלטות שבעולם. כמה פעמים באו אליי
זוגות, לפעמים הבעל, לפעמים האישה, לפעמים שניהם, ואמרו, זהו, אנחנו מתגרשים. טוב, אתם מתגרשים? בסדר. אז בסדר, מה אתם רוצים? אני לא מגרש, אני לא בית רבני. לא, אנחנו רוצים שתאשר את זה. אתם רוצים להתגרש? תתגרשו. מה אתם צריכים אישור? לא, אנחנו בכל אופן רוצים שתדע שאנחנו החלטנו להתגרש. אני אומר להם, השם יעזור לכם, שייתן לכם הצלחה בסייעתא דשמיא במה שתחליטו. אני לא אומר להם להתגרש, אני רק אומר שיהיה להם ברכה. הם לא יודעים מה אני מתכוון. אני לא התכוונתי שיהיה להם ברכה שיתגרשו. שיהיה להם ברכה בדרך שהם בוחרים. אחרי שלושה ימים, פתאום הם באים, אומרים, זהו, החלטנו לעשות שלום בית. כל זה לבה, כל זה לבה. כי בזמן שאדם בקטנות, זה הסוד של הקרפס. בזמן שאדם בקטנות, צריך לדעת, כל מה שתחליט בזמן הקטנות, זה לא אמת. אז אני אמרתי לאנשים, אל תחליטו. אבל אחר כך חשבתי שזה לא יצא נכונה. אני צריך להגיד לאנשים, כן, תחליטו החלטות, ואחר כך תדעו שכל מה שהחלטתם, לפחות תדעו מה לא אמת. אחרי שתצאו בזה, תדעו מה לא אמת. כל מה שחשבתי, כל מה שאדם חושב בזמן הקטנות, זה לא אמת. זה כלל גדול מאוד. אז זה הצעה אחת, לא להחליט החלטות. ואם אתה מחליט החלטות, כדאי שתקליט את עצמך, או שתרשום את זה על דף, שתתעורר בקטנות הזאת, אז תסתכל על מה שהחלטת בזמן הקטנות, ואפילו אם אתה לא יודע מה לעשות, אתה כבר יודע מה לא לעשות. מה שהחלטת זה ודאי לא נכון. לא משנה מה החלטת, זה ודאי לא נכון. זה כלל גדול מאוד הדבר הזה. הבן אדם כועס על השני, אומר לו, אני ארוג אותו. מה, אני הולך להרוג אותו. מישהו בא אליי, לפני כמה זמן, כמה שבועות, היה לו איזה סכסוך עם מישהו, עכשיו הוא יהודי, ברוך השם, עובד על עצמו, שומע, אבל לא היה עכשיו הוא אוכל קרפס, הוא בזמן הקטלות הוא היה. אז הוא אומר, אני מפרק אותו. הוא באמת הוא יכול לעשות את זה, יש לו כוח לעשות את זה. זה לא מתאים לו לעשות כאלה דברים. אז הוא אומר, אני ארביץ לו, זהו. אז זהו, אני דיברתי איתו, לא, לא, לא רציתי להיכנס איתו לאיזה שיטה אתה רוצה להרביץ לו, הוא יודע כל מיני שיטות, הוא יודע זה, איך להרביץ לאנשים. אז אני הסחתי את דעתו, ככה דיברנו. אחרי כשדיברנו קצת, אז הוא גמר לאכול את הקרפס, עבר את הזמן של הקטנות. הוא אמר, לא, מה פתאום, אני אלך להרביץ ליהודי, מה, זה לא מתאים לי, זה לא... אז זה לימוד גדול מאוד. שלדעת שכל ההחלטות שאדם מחליט בזמן הקטנות, העיקר זה, אם אפשר, אל תחליט שום החלט. תגיד לעצמך, אני עכשיו שוטה, יש לי דיל של שוטה עכשיו, ואין לי מה להחליט שום החלטה. אני אצא מזה עוד מעט. עוד מעט אני אצא מזה. ואם אתה בכל אופן מרגיש צורך עצום להחליט החלטות, תחליט החלטות. רק מה? אל תבצע אותם. חכה. חכה עוד מעט, עוד מעט, אחרי הקרפס, מתחילים להגיד את האגדה, יבוא המצות, קבל מוכין דגדלות, תצא מזה, אל תדאג, אתה תצא מזה. אז זה עצה אחת. עצה שנייה זה, אולי קצת יותר קשה, אבל אם אפשר, כדאי לא להרבות בדיבורים בזמן הקטנות. כלומר, דיבורים, כי בזמן הקטנות כל דבר מעצבן את הבן אדם, מרגיז אותו, הוא ישר רב. לפעמים אני נמצא בבעיות של שלום בית, של אחרים, לפעמים שלי. אני רואה, אדם בזמן הקטנות, זה כמו גפרור, צ'יק, וכבר אש בתוך הבית. מיד, אם האישה בקטנות, ישר היא מתרגזת. אם הבעל בקטנות, ישר הוא מתרגז. ואם שניים בקטנות, והוא רחוי, חפר עבוד. מה שהולך שמה. זה פיצוצים בתוך הבית. ואותו מצב, אותו זוג, אותו אדם, 24 שעות אחרי זה, האדם עובר את בדיוק את אותו ניסיון שהיה לו אתמול, פתאום הוא אומר לי, הכל בסדר, זה כל מה שהיא עושה, זה הכל לטובה. אמרתי לו, אבל אתמול כעסת עליה. כן, אבל היום ראיתי ששם הוויה מאיר מעל הראש שלה. ראיתי שם הוויה, ידעתי, השם דיבר אליי, זה לא היא דיברה אליי, ואם קיבלתי ביזיון, אז אני יודע, זה לטובה, הכל לטובה. זה פה אפשר לראות את כל הזמנים, את המצבים של הקטנות גדלות, איך אנחנו מקבלים את הדברים, איך אנחנו מגיבים על כל מה שעובר עלינו. אז בזמן אכילת הקרפס, אנחנו מקבלים את הכוח לעבור את הקטנות בשלום. את הקטנות צריך לעבור בשלום. ומה זה לעבור בשלום? אז אמרנו, או לא להחליט החלטות, זה בחינה אחת, ואם האדם מזהה שהוא בקטנות, תגזור על עצמך דום שתיקה. אתה יכול לזוז, דום זה לא לזוז, דום זה לשתוק. לא, דום שתיקה כן, לשתוק, תשתוק. העיקר זה שתשתוק. לא, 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 תשתדל לא לדבר, למה? כי בין כל וכל מה שתדבר זה שטויות.
אז היה, עברתי פעם את זה לאיזה בעל אחד, אז הוא לא הצליח לשתוק. הוא היה חייב לדבר. אז הוא בא לשתוק ואמר לה, תשבי, אני לא הולך לשתוק עכשיו, אבל רק אני מודיע לך בראש, כל מה שאני הולך להגיד לך, הכל שטויות. והוא התחיל להגיד את כל הדברים. אבל גם זה תיקון. לדעת שאתה מדבר שטויות, וזה גם סוג של תיקון. אז זה הסוד של אכילת כרפס. אז זה עכשיו שתדעו שצריך לדעת שגם לברסלב יש כוונות, ובאכילת הכרפס אנחנו מכוונים כרפס שווה רבי נחמן. והכוונה היא להמשיך את האור של הצדיק שמאיר לנו בזמני הקטנות. כי ברור השם אין כמו רבנו שיכול להאיר לאדם בזמן הקטנות. רבנו בא לתקן את כל המדרגות, אבל בעיקר הוא בא לתקן את הקטנות של הדור שלנו. לפני הגאולה אז אנחנו בקטנות גדולה. אז לכן זה הכוונה של הכרפס. באמת, אם אפשר, הכי טוב לקחת לכרפס, הרבה לוקחים את הפכי אדמה, אבל עדיף לקחת את הירק שנקרא סלרי. כי הכרפס זה סלרי. אומר הבן איש חי, דבר מעניין אומר הבן איש חי. הבן איש חי אומר, זה לא הלכה, זה לא חיוב, אבל הוא מציע, הצעה. הוא אומר, על כן, ראוי לאדם כל השנה לא לאכול סלרי. למה? כי זה קטנות. למה אתה צריך במשך השנה לאכול קטנות? תאכל גדלות. תאכל איזה, תברר איזה אכילה יש גדלות. ככה בן ישחי כותב. אז על כל פנים, אם אפשר, לוקחים חתיכה קטנה של סלרי, ומכוונים, אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים, בפרט עם רבנו, רבי נחמן, זה הגימטריה, להמשיך מוכין ודעת לזמני הקטנות. והמוכין והדעת בזמני הקטנות זה לשתוק ולא להחליט החלטות. ואם אתה כבר חייב לדבר, אז תגיד, תודיע בבית, אני בזמן קטנות, עכשיו אני בזמן קטנות, כל מה שאני הולך לדבר בבית, כל מה שאני הולך לדבר עכשיו זה הכל שטויות והבלים, ואחר כך תדבר חופשי. מה שאתה רוצה, אם יודעים, מסכן, אין מה לעשות, עובר על כל אחד כאלה מצבים. אז זה הנקודה של הכרפס.